בן נתניה עושה מהפכה בהרכב ושולח את רן רול וקנדה מחוץ לסגל. ערן לוי שלא תורגל כל השבוע פתאום ב-11 וגם ראול גרשומוב ילד צעיר שהגיע מטוברוק בהרכב. בסכנין שני שינויים, אחד כפוי, עותמן חולה, צבידת במקומו. צד שני, לזבידת, בוגרבי חופשי על הקו, זבידת נכנס פנימה, צריך להגביע, עדיין זבידת, יכול לבעוט מכאן, זבידת ברגל ימין! ישר לידיים של אריאל הרוש, מבחן ראשון לשוער של מכבי נתניה, עובר בהצלחה. כדור קרן למכבי נתניה, מי אם לא, ערן לוי, הוא זה שיגביע. הנה הכדור מוגבע פנימה, קנדיל יוצא לו טוב, הנה השער הראשון! ושימו לב מי כובש! אחד השחקנים שספגו את הביקורות הכי גדולות במכבי נתניה, זהו קריסטיאן סרגי. לוי עם ההגבהה, לבד לגמרי. אוי אוי אוי, עמית בן שושן, איזו הזדמנות. בדרך כלל מהמצבים האלה בן שושן כובש בקלות. בן שושן, קיודה. מתחיל את הפריצה, גם אבו עובד, כדור נהדר של בן שושן. אבו עובד נכנס קדימה, בועט חזק! קנדיל עודף, לא הסתיימה התקפה! עכשיו זה מסתיים! עם השער הזה של אריק היודה אומר לא לא לא, וקסברגר, נבדל! רמי בן יצחק, הכוון, מרים את הדגל. עדיין 1-0, נבדל, אין שער. עכשיו הכניסה פנימה לתוך הרחבה, אבו עובד לא מגיע, הנה השער השוויון! כן, זה נכנס! מכבי נתניה שוב סופגת! בני סכנין מצליחה להשוות בדקה 83. שמעון ארוש עם גול עצמי, 1-1. בינתיים שוב התקפה של נתניה עם אבו עובד, שריקי רוצה את הכדור בתוך הרחבה. עכשיו ההזדמנות, אנס דבור! יכל לקנות את עולמו הילד הזה. 7 אדומים בתוך החומה, איזה מתח, איזו דרמה. אם נתניה יכולה לעשות עם זה משהו, שריקי כובש! עידן שריקי שלא קיבל את הדקות שלו במשחקים האחרונים מוכיח ליוסי מזרחי למה כדאי לו לתת לו לשחק. איזה ווינר, איזה שער, נתניה 2, סכנין 1, זהו, וקסברגר מסיים את המשחק. אחרי 4 משחקים ו-11 שערים שנתניה ספגה, סוף סוף, נתניה מנצחת.